מנקודת מבטה, כיצד היא רואה את המצב בעניין התנהלותן ודרכי פעולתן של פקידות הסעד, את מעורבותן בהוצאת ילדים מהוריהם למסגרות חוץ ביתיות ובנוגע להתערבותן בענייני משמורת בהסדרי ראייה ותיקי גירושין. כבוד השופט, תהיה הדוברת הראשונה, אני מבקש להאזין בנימוס ולכבד את המעמד. במידה ולוח הזמנים יאפשר לנו, אנו נקבל שאלות מהקהל בכתב בלבד ונפנה אותן לכבוד השופטת. למיטב ידיעתנו, זו הפעם הראשונה ששופטת משפחה בישראל מוכנה לענות על שאלות הציבור. יש לציין שכבוד השופטת אינה מייצגת פה היום את עמיתיה למקצוע או את מערכת המשפט. מצד אחד, ומצד שני, היא גם אינה מייצגת קבוצות וארגונים כלשהם. הדברים שתשמעו מפיה הם דעותיה הפרטיות בלבד, וכפי שהתגבשו במשך שנים של עבודה והתמחות בתחום. יש לה ליבת דברים שהיא תשמח להשמיע, אני מבקש להקשיב לדבריה בכבוד ובתרבות הנדרשת. בהזדמנות זו, אבקש להודות גם לשאר הדוברים והמשתתפים ולבעלי האולם ליאון מרידינג 3, שתרם לנו את המקום עבור האירוע החשוב. תודה רבה, עם המון הערכה ואהבה, לצבי גזר, שבלעדיו כל זה כלל לא היה מתקיים. הערב התקיימו 4 דיונים ב3 פאנלים שונים. הראשון מוקדש לאימהות, השני לאבות, והשלישי והרביעי התקיימו ביחד ונשמע בהם על יחסי הגומלין שבין המטופלים בכפייה ובניגוד לרצונם לבין שירותי הרווחה. ערב זה הינו הפקה משותפת של קבוצות הפועלות למען אבות ואימהות, אולם ביחד ובנפרד קורבנות של משרד הרווחה. המחנה המשותף של האבות, האימהות וילדיהם, אינה שכולם אינם נפגעים של שירותי הרווחה, כאשר פגיעתן זו הינה בניגוד גמור לסיסמת העבודה שלהם. רק לאחרונה שמענו על מספר מקרים מזעזעים של רצח ילדים על ידי הוריהם, ובהם, כידוע, גם רצח שני ילדים על ידי אימם, וזה לדבריה, רק מתוך כך שפחדה כי משרד הרווחה מתכוונים לקחת ממנה את ילדיה. מאידך, נחשפנו למקרה בו, וכאשר שופטת סירבה לקבל את המלצות פקידת הסעד להוצאת ילדים מהבית, פקידת הסעד לא היססה, והוציאה על המקום פנקס טפסים אל מול עיני השופטת, ובמקום רשמה צו חירום לפיו יוצאו הילדים מהבית ל7 ימים, וזאת בניגוד להחלטה שיפוטית בה נקבע בצורה חד משמעית כי הילדים שערו בחזקת אימם. לציבור יש שאלות קשות, שאלות אשר כלל גופי התקשורת חוששים לעסוק בהן, ובין היתר, איך קורה שהורים שורפים גן ילדים בעקבות דיווחה של הגננת לשירותי הרווחה? איך מגיע אב למצב שהוא נדחף להצית מרכז קשר לאחר שמונים ממנו כל קשר עם ילדיו שלו? איך ייתכן שאנשים שהיו כל חייהם אנשים נורמטיביים, בין רגע נהפכים לחיות אדם, וזה רק מהרגע בו הם פוגשים את שירותי הרווחה? איך ייתכן ששירותי הרווחה במדינת ישראל נהפכו לאיום על הציבור אותו הם אמורים לשרת? הוגשו כבר 2 בג"צים כנגד מרכזי הקשר, אך דבר לא עזר. המערכת כולה מתעלמת מהמצב החמור ומחפה על עצמה. בקדנציה הקודמת של שר הרווחה, משה כחלון, התקיימו הפגנות רבות כנגד פעולותיהן של פקידות הסעד. בהפגנות אלו השתתפו הורים רבים, אבות וגם אמהות. השר כחלון מצידו הבטיח פעם אחרי פעם שהוא יחתום על תקנות להקמת מוסד לפיקוח על פקידות הסעד, אך תמיד וברגע האחרון הצליחה המחלקה המשפטית של משרד הרווחה לטרפד את העניין. גם כניסתו של השר החדש מאיר כהן לתפקיד הייתה מלווה ביחסי ציבור והרבה הבטחות שיעשה סדר, שהוא לא ישמש כבובה על חוט המופעלת על ידי הכוח, בעלי הכוח והשררה הוותיקים, פקידים זוטרים שמפעילים בפועל את משרד הרווחה. השר כהן הזדרז להקים את ועדת סילמן לחקירת שורש הבעיה במשרד הרווחה. אולם ועדות כאלו היו לנו כבר בעבר ולמכביר. ועדות אלו גיבשו את המלצותיהם, אך אלו מעולם לא יושמו. לעניין זה ניתן לציין ועדת גילת ואת ועדת סלונים נבו. נראה כי כל ועדה שמסיימת את תפקידה היא רק סיבה טובה להקמתה של ועדה חדשה, אך בפועל דבר מהמלצותיהם לא יושמו. עכשיו הבטיחו לנו את ועדת סילמן, ועדה בראשותו של סגן השר יוסי סילמן. הבטיחו שהיא תשב ותשמע עדויות, והכל תוך פחות מחודש. אלא שגם השר וגם הסגן אינם נפגשים עם מורים, ואנחנו לא שמענו מילה או חצי מילה על הוועדה. תנאים בסיסיים לא התרחשו, לא הייתה הזמנה לציבור להגיע, לא פרסמו מימונה לוועדה, וזוהי הסיבה בגינה החלטנו להקים ועדה משלנו, כתחליף לוועדת סילמן הנעלמה, מכיוון שהמצב הפך לבלתי נסבל ובלתי אפשרי. משרד הרווחה בישראל שובר שיאים עולמיים מחרידים. על פי נתונים השוואתיים בינלאומיים, בישראל הוצאת ילדים מביתם מתרחשת בכמות יחסית פי-10 יותר מאשר במדינות מערביות נאורות אחרות. בישראל ישנם פי-6 עד פי-8 הפניות למרכזי הקשר מאשר בארצות הברית ובאוסטרליה. ורק בשנת 2012 לבדה, נתוני משרד הרווחה הצביעו על גידול של כ-13% בכמות ההפניות למרכזי הקשר. בהופעתו של השר מאיר כהן בטלוויזיה, בתוכניתם של אורלי וגיא, הוא עדכן כי מתוכננת הקצאת כספים נוספים מתוך תקציב המדינה לטובת משרד הרווחה. וזאת במטרה לאפשר איתורם של עוד ועוד ילדים נזקקים ולשלוח עוד ועוד הורים להדרכות, טיפולים, אבחונים ולפסיכיאטרים.
כאשר השורה התחתונה היא הוצאת עוד ועוד ילדים מביתם ולהביא לפגיעה אנושה במוסד המשפחה. מה שאנחנו שואלים זה, איזה מין חזון יש להן לפקידות הסעד בישראל? מהי המטרה שלהן? האם מטרתן היא להכניס את כולנו לקטגוריה של מקרים פסיכיאטריים? האם כל ילד שמתקבל עליו צל צילו של דיווח על כי לכאורה הוא נראה מיד מוזנח, יש לו ציום מיידית מחיק משפחתו ולהבילו עכשיו למרכזי חירום ולמסגרות חוץ ביתיות? האם מטרתן היא לשלוח כל אב למרכזי הקשר? האם זה לדעתן הפתרון? כיום הביטוי, מענה סוציאלי, פירושו הפעלת מנגנון דרקוני ואכזרי שכל לימודו הוא מימון סוללה נכבדה של בעלי מקצוע, אבל עצם הרעיון של הקצאת אותו המימון הוא באופן ישיר לאותם הנזקקים לא בא מבחינתם בחשבון. ההתאמרות של שירותי הרווחה באוכלוסייה בכלל ובאוכלוסיות החלשות בפרט הינה דבר ממנו לא ניתן יותר להתעלם. כיום שירותי הרווחה דורסים ברגל גסה את זכויותיהם של רבים וטובים. כיום אנו נחשפים ליותר ויותר מקרים בהם כולנו עדים למחדלים שנוצרו על ידם. כיום אין כמעט משפחה בישראל שלא נפגעה משירותיהם. כאשר במקום לצמצם את הנזקים שנוצרו, הם בוחרים להרחיב עוד ועוד את המעגלים וממשיכים בעבודתם המזיקה ואין פוצה פה ומפריע, עולם כמנהגו נוהג, כאילו כל זה אינו מתרחש. במקום לסייע להורים מתגרשים לחלוק את זמני ההורות שלהם עם ילדיהם ולטובת הילדים, גורמי הרווחה בוחרים להציס את ההורים זה נגד זה, ובמיוחד להסיט את הנשים כנגד הגברים. ואז הן שולחות את כולם יחד להדרכות הוריות, מטפלים, מדריכים, מתאמות הוריות, מסוגלות הורית, מרכזי קשר ועוד שאר המצאות מעוותות. והכל בתקציבי עתק המופנים כולם למטפלים לכאורה, אשר בפועל רק גורמים לנזקים ולהעצמת הסכסוך. ואני שואל, האם לא היה עדיף לקחת פשוט את תקציב הרווחה ולחלקו ישירות לאותם הנזקקים ודרך הביטוח הלאומי? הציבור מצפה מעובד סוציאלית להיות מעין סוכנת של עשייה, של נתינה, העצמה וחתירה לצדק חברתי. מצפים מהן לעשות מעשה חסד ורחמים, אך לצערנו זה לא מה שקורה בפועל. ולצערנו ההפך הוא הנכון. כבר בתנ"ך אנו מצווים שלא להתאכזר לחלשים ולעניים ולפתוח עבורם את היד והלב. החברה המודרנית הטילה את התפקיד הזה בדיוק על שכמן של העובדות הסוציאליות, ובכדי שהן יהיו סוכנות של כולנו לעשיית מעשה צדקה ועבודת חסד, אך בפועל ולכאורה במסגרת החוק הן עיוותו לחלוטין את התפקיד, ובפועל הפכו להיות מעין שיטור קהילתי ועוד פוגעני ביותר. הנה דוגמה לסמכויות שניתנו להן בחוק הסעד. מצטווה עובד סוציאלי לעניין סדרי דין, רשאי הוא לצורך הכנת הסקירו להיכנס לכל מקום בו נמצא או עשוי להימצא הקטין, ולחקור כל אדם שהוא סבור שיש לו ידיעות הנוגעות לקטין, וחייב הנחקר לענות לעובד הסוציאלי תשובות כנות ומלאות, אך אין הוא חייב לעשות כן אם התשובה עלולה לגלל עליו אשמה פלילית. מנוסח זה עולה כי כמעט ואין הבדל בין הכוח שניתן להן לבין הסמכות שהוענקה למשטרה. ידוע כי בפועל הן בעצם עובדות ישירות עם השוטרים, הן אלו שאומרות לשוטרים את מי לעצור, את מי לשחרר, וכן, הן משתתפות בפועל בוועדות מסוכנות. רק לאחרונה, ביום כיפור האחרון, ראינו כולנו איך עובדת סוציאלית כפתה למשטרה, כפתה למפקד תחנה, לעצור אב לילדים, בעוד שהמשטרה עצמה לא מצאה לנכון לעצור את האב. בכל פעם מחדש, אנו מזדעזעים לראות כי פקידות הסעד לקחו לעצמן סמכויות לא להן, ובפועל שמו עצמן מעל החוק, מעל המשטרה, מעל בתי המשפט, ובמיוחד מעל לטובתם של ילדים והוריהם, אבות ואימהות. ואולי זהו המקום להביא משאלה אישית. מי ייתן ובעתיד הקרוב לעין נזכה לעמוד כאן, מעל במה זו, ולהכריז בשמחה ובגאון על כי משרד הרווחה בידינו. שיהיה לנו ערב טוב, אז מצפה לנו ערב מעניין. למשפחה בירושלים עד לפני כ-12 שנה. לאחר מכן שפטתי בבית המשפט המחוזי בירושלים, והחל מלפני שנתיים אני שופטת בדימוס. לגוף העניין, ראשית אני רוצה להודות למארגנים שהזמינו אותי להיות איתכם היום. ההתרשמות שלי היא שבין הנוכחים שיושבים כאן יש אנשים פגועים או מרגישים עצמם פגועים. כשהפגיעות מתייחסות כולן לציפור הנפש של חיינו,
ענייני משפחה וילדים. משהופניתי לכך על ידי גורמים כאלה ואחרים, שוטטתי מעט באתרי האינטרנט, ובעיקר גיליתי כמה זעם ותסכול הצטברו אצל אנשים רבים כל כך. מבחינתי המסקנה הראשונה הייתה, כי אם יש כל כך הרבה אנשים פגועים, יש לבדוק מיד איפה טעינו. יחד עם זאת, ובאותה נשימה, אני מבקשת לומר שגם הזעקה האמיתית והקשה אינה יכולה לבוא לידי ביטוי בדרך מבזה ופוגענית מכל סוג שהוא כלפי המערכת השיפוטית. אין לי ספק בכך שהשופטים אינם מונעים משיקולים זרים, ואם באמצעות החלטות כאלה או אחרות נגרם עוול, צריך לבדוק מה גורמים לכך ומה צריך לעשות כדי לתקן את המצב. מכל מקום, מעבר לנזק שנגרם למערכות הציבוריות עקב זעם שמוצא פורקן בסגנון פוגעני ומבזה, הנזק העיקרי נגרם לאלה הנוקטים בדרך הזאת, כי מאוד קל לסווג את האנשים הטבועים האלה כאנשים סערוריים ואלימים, וממילא לקפוץ למסקנה כי אין לייחס משקל לדבריהם. בכך אינני אומרת כי כשאדם שרוי במצוקה קשה והדברים שהוא אומר אינם מצטיינים בנחמדות וברוגע, יש לתייג אותו כאדם אלים ולהתעלם מטענותיו לגופנו.